הפגנו גם במקומות אחרים, הרבה מקומות אחרים. בבילעין אנחנו התחלנו. זאת אומרת, הזמינו אותי להפגנה עוד לפני שכל העסק התחיל, כשהתחילו לבנות את מודיעין, זה נקרא מודיעין תחתית, עילית או תחתית? עילית. שאחר כך הפך למתתיהו, החליף כל הזמן שמות. כשזה רק התחיל, הזמינו אותנו ועשינו הפגנה גדולה עם ראשי המקום. אחר כך עשינו הפגנה שנייה למען אישה אחת שהפקיעו את אדמתה בשביל מודיעין עילית. אנחנו הלכנו להפגין למענה, כמו כרם נבות. ולא יודע מי המציא את הפטנט, אנחנו או הם, עשינו הפגנה כמו שרואים בסרטים, שורות, ובשורה הראשונה עיתים וטוריות. שכחתי מה זה עמד לסמל. אני חושב שהלכנו לעבוד בשביל האישה, משהו, עבודה סמלית. והחיילים ראו אותנו, הם נבהלו, הם באמת נבהלו. התחילו לראות מעל הראשים שלנו. ונכנסנו לשיחה איתם אגב. שאלנו אותם מה הם רוצים. פחדנו. יש לנו חבר, שהוא באמת קצת מפחיד, קיבוצניק אמיתי כזה, עם שפם ענק, סטליני כזה, והוא בא עם התוכיה, הם פשוט פחדו ממנו. טוב, עשינו הפגנות בכל מיני מקומות. אני במשך הזמן הגעתי למסקנה מההפגנות שעושים בימינו, 100 אנשים או 200 אנשים הולכים מכיכר רבין לכיכר המוזיאון או להפך. אני מסופק אם זה עדיין מכשיר יעיל, מה גם שזה תלוי לגמרי בחסדי הטלוויזיה, והטלוויזיה אומרת, זה לא מעניין, זה שגרתי, לא מעניין. ואם אתה לא מבטיח להם משהו באופן לגמרי מיוחד, אז הם פשוט לא באים. להבדיל כמובן מההפגנות, 100,000 של כיכר רבין, בימי השנה, להבדיל עוד יותר 400,000 במחאה חברתית. אבל גם ההפגנות הגדולות האלה, בסופו של דבר, התועלת בהם מועטה. ניקח את המקסימום, את ההפגנה החברתית, שבאמת הייתה הפגנה ענקית. החשבון הסופי, מה היא הועילה? היא אולי הכניסה קצת בתודעה, אבל במעשים שלטוניים זה לא השפיע בכלל. כך שאני חושב, מהרהר באמצעים לגמרי אחרים שעוד לא הומצאו, כמו שאני חושב על תנועת שלום חדשה לגמרי, שעוד לא הומצאה, ומפלגה פוליטית חדשה לגמרי שעוד לא הומצאה. אבל זה לעתיד.